טוב, אז מה קורה חברים? כאן זה הסרטון הראשון שלי ליוטיוב בגורילת הגולה! כן, כן. לי, אמוניה. היי יואו, דיגן. הנה, וגם דיגן כאן איתי. תגיד שלום. שלום. אל תשאלו למה אנחנו שלדים. כן, נכון. זה באג בגורילת הגולה, עשינו אותו. אני עכשיו הולך לשנות לי את הסבב ולבדוק אם זה באמת תלוי. אסון שחור. כן, זה תלוי. עכשיו אני צהוב. יופי. תעשה שחור. אני עכשיו לבן. יופי. תעשה שחור. אתה לא שחור, אתה כזה אדום ירוק. אני כאן... מה זה? ככה זה רגיל. יופי. פשוט ירוק. אני אדום עם קרחת אדומה. יופי. אבל אני לא ככה, אני ככה ירוק. אמור להיות... טוב, ביי. עכשיו תראו את הקוסמטיקים שלי, יאללה בואו אני אראה לכם קצת ממה שאני יודעת לעשות. נראה, עד שהסרטון הזה יעלה כבר, נראה לי כבר יש לי את הסרטון שלי. אז לכו לצפות בו, נכון תינו? כן, לכו לצפות גם בסרטון של דיגן. עכשיו, וגם עוד מעט אנחנו נהיה בחדשות. חכה לי. אני שחקן חדש. לא. יאללה בוא מגלשות מים. קצת קשה לשחות. עם המצלמה. לאן אתה הולך? למגלשת מים. וואי. תראו את זה. וואי. הופה. יש שם שחק של כדורגל. טוב, אני לא יודע מה זה, תחכו שנייה. אנחנו בביץ'. אני חזרתי קצת, טבעתי. כן, תחכה. וואו, אוכל, וואי, איך אני אוהב אוכל. וואי, זה טעים. כל אחד והצבע שלו. דיגה מוכן? אסור לי לגעת בצבע סגול. אוקיי, אז לי אסור לגעת בצבע, רגע. כחול. חכה די. יאללה, אז... לא, רגע, עוד פעם. אסור לגעת גם בצבע סגול. דינו, לשנינו אסור לגעת בצבע סגול, כן? ובכחול. איך אנחנו... זה לא נחשב. שיט. לך אסור לגעת בזה. לא, לי מותר. לשנינו אסור לגעת בצבע סגול. כחול זה קשה מדי בביץ'. סגול. סגול זה בסדר. אבל סגול זה קל מדי. לא נכון. בוא נלך ללטף אנשים. דינו, יא קרינג'. ללטף. לא. סטרייקון! אני לא מאמין! זה סטרייקון! סטרייקון, אתה פה? כן! לא, הוא לא. טיפול מה קורה? זה סרטון ליוטיוב. ונכון אני שלד? לא. אני לא שלד, אני רואה את עצמי כן שלד. גם אני רואה את עצמי שלד. זה אצל לוסי. אתם חדשים? כן, אני חדש. אני יחסית, אני משחק. אני יחסית חדש. בואו, רגע, תעצרו רגע. אני לא יודע לעשות וולרן אם אתה רוצה. זה סרטון ליוטיוב. תקשיב. זה סרטון ליוטיוב. תעצרו רגע את זה סרטון ליוטיוב. היי, תרשמו לערוץ. כן, תקשיבו לו. מי שלא נרשם, יד אני תפוס אבוא אותי. אליו בלילה. כן, תעצרו רגע כמו את חבר המשחק שלי. של הצבעים. אוקיי? אני רוצה ללמד אתכם כמה דרכים שונות. נגיד, אתם רוצים להיות טריירדים? כן. כן. אוקיי. בואו איתי שם להתחלה, ואז אני אתחיל להראות לכם. הופה, הסתגרתי. אתה רוצה לשחק? בואו. פה, תעצור. אתם יודעים איך לעלות על החבלים? כן. אתם יודעים שיט, איך זה לא עבד לי, כי דפקתי את היד בקיר. רגע, אני מחכה לכם למטה בספינה. איה. בקיר. אני מחכה לכם למטה אוף, בספינה. זה לא עובד. אני מחכה לכם למטה בספינה. בואו דרך.
תגידי דיגן. לא חשוב, אני בסרטון, אני לא יכול לחצות. דיגן, איפה אתה? על הספינה? אז תחכה לי. גם חבר שלי יבוא. אני ירוק בלי כלום. אני ירוק. אבל באיזה צבע חבר שלך? אתה בוא, תעלה פה, צהוב, אני מנסה. תעלה שם על החבר. אני מגיע לשם באומגה. שם? זה אתה. אוף, איזה... אני אבוא אליך. איפה אתה? מי אתה? תרקו לי. לוס בומברדיר. לא, בוא תסתכל מה אתה עושה בו. רציתי להגיע באומגה ולא הצלחתי. זה אדום. הלו, איפה אתה? אחי, איפה אתה? אנחנו פה למעלה. אני נפלתי. תחכו לי. בוא תביא לי יד. לא נראה לי שאני יכול. אחי, רק אני או שזה כמו מיינקראפט? זה טקסטורה של מיינקראפט. תביא לי יד. נראה לי שאתה אני לא מספיק. פשוט רוצה לעשות מוד למיינקראפט ובטעות הוא יצא משחק. תביא לי יד. אני מנסה להגיע. צריך לפה בחדר. לא. תודה. עכשיו תביא לי יד. אתה יודע איך לעלות למעלה? לא. לא, למעלה אני יודע, כן, אבל זה קצת... אבל... אז תביא לי יד. אני יודע לעלות. תביא לי יד. אוקיי, אתה תחכה שנייה, אני אעלה. אתה לא לוקח לי. מה? אתה לוקח לי. אתה תקשיב. אי אפשר שאני סלד. שמע, אתה רואה אותי בתור לא סלד, אבל אני סלד. גם אני. תחכה סביעה. אבל דינו, אני גם רואה אותך בתור שלד. אז בואו אני אראה לכם משהו. אני יודע. בואו תסתכלו. אוקיי, זה קל. מה רציתם? מה לעשות? אני גם יאללה, עכשיו אתה. ראיתי מישהו שהוא הלך קפוטה. לא. חכה, אני עולה. וואי! לא! יא בובו! לא! פזוזו! שלום, אני כאן. אני מכיר פזוזו, רצ'וצ'ו. אני מכיר גם רצ'וצ'ו. לא, כי הם סטנים. אין לי לבובוים כי הם סטנים. למה פעם אהבת לבובו? על ספינות. אתם מכירים את ההודים שרוקדים על ספינות? את מה? כן. את ההודים שרוקדים על ספינות. כן, אני מכיר. בקצה. אז בואו. איזה מסים? פיץ' אין מייזו. זה כמד. אוקיי, וואי. ניסה לה. אין מייזו. לא בסדר, לא זוכרת. אני עולה טרללה. כן. יש להם מצוף. ואפשר לרחוב עליהם, הם טרללה. טרללה. איפה אני? מי רוצה טוב, רגע, מתקשרים אליי, הלו? אומרים לי שיש לי סידור בחדשות. דיגן בא, אני צריך ללכת לחדשות. אתה יודע מה הבעיה? די. מה? טוב, בוא, מי רוצה לבוא איתי לחדשות? דיגן רוצה לבוא איתי לחדשות? לא, לא, הסדרן, כן, אתה הסדרן. לא, יודע מה, אתה תהיה השדרן, אני אעשה ריקוד. אני אעשה ריקוד כזה. אני אעשה בלרינה קפוצ'ינו. מי. בואו ללובי. לא, זלדה זה עם זלדה זה שמע לי להפסיק לשיר. רק שנייה. אדילס, ביץ'. יאללה, איפה אתם? אלה שדורמתי אצלכם בציצי. רק שנייה. שבוע טוב. חבר'ה. אנסים, איפה אתם?
למה אין הפרעה בשעות 9:98? יאללה בואו נחכה לכם שעות. מישהו יודע למה אין הפרעה בשעות? בואו. חכה שנייה. אבל אני גם. יאללה בואו יוצאים מהביט. אני צריך לצאת מהביט, יש לי שידור בחדשות, ביי. אני יכול גם. כן בטח, אתה יכול. למה אתם הולכים דרך המים? זה כזה קל לעשות את זה, נו מה אתם רציניים? אומייגאד. אתה מתבלבל, אתה בטח מתכוון הנה חזרתי, יש כאן הרבה בעיות, אז אני הלכתי להשתיק את הבעיות. יאללה ברור. בסרטון הזה להיט. איפה אתה? לאן הלכתם? אני מניח שאתם חדשים, אז אם אתם רוצים... גולגולת כבר. אם אתם רוצים, אני אהיה המדריך שלכם. אני צריך, תחכו לי, יש לי באגים. זה עם כובע של פיראנה. אתה עם כובע של פיראנה. אתה. בא לי לך משהו, אתה. כלום. תקשיבו, אתם... שזה היה אני אמרתי לך את זה. ילד, אפשר גם מטריך. אתם רוצים להמשיך להיות שלדים או... נעבור. כן, בא לנו להמשיך, אבל אנחנו צריכים ללכת לחדשות. סבבה, אני בא. אמא ביי. מה, אני שמעתי. שלי הולכת. שייני רוקס חמודים. זה לא שייני רוקס. זה כן, זה אמור להיות שייני רוקס, אם לא הבנת. נתנתי רגע. יא דיגן, בואו צריכים ללכת לקומה השנייה. ביי. יאללה דינו, אנחנו משדרים בחדשות, כל אחד יושב על כיסא. לא, אבל כאן זה החדשות. אני יושב כאן, אתה יושב. יאללה, תשים פה את המצלמה. אני מתראה. אני שם, חכו. יאללה, כולם. אני ויהיו השדרנים. חכו. מאיפה אתה? לא נשים כבר. מאיפה אנחנו גרים? בוא, אני יכול אותך קפוטה. איפה? היום אנחנו שלדים, ותראו, והמקום הנפלא זה היה נפלא עד שיום אחד פשוט גורילה תגיד. ריקוד שאני המצאתי בבית, תסתכלו, אני קורא לו בלרינה קפוצ'ינה. בלרינה קפוצ'ינה. אתה משדר את זה. תראו את המקום הנפלא הזה, תראו איזה מקום נפלא, והם מחסו אותו, עכשיו כולו צבעוני. הוא לא אמור להיות צבעוני. טוב, אתם יודעים מה עושים במצב כזה שהרסו את המקום? עושים אותו יותר! אני אגיד לך. יאללה! מה עשיתם? הרסה את המקום הזה הפך. תראו מה הם עשו! המקום הזה עכשיו קצת אדום! היי! תן לי! בוא נעשה אותו גיהנום, בוא נעשה אותו בגיהנום. לא, נשים את המקום הזה גיהנום. תראו, ממשיכים להרוס את המקום. גיהנום. אנחנו בגיהנום. מה זה אומר אנחנו בגיהנום? אוי לא, מה עשו לה? מקום הזה, אוי לא. רגע, קוראים לי מחדשות ניו יורק. קוראים לי עכשיו מחדשות ניו יורק. זה חברים. היום תראו גורילות שעפות על המצלמה ועושים דברים. אבל אנחנו בניו יורק. דינו, מה יש לך לומר על זה? אנחנו בניו יורק. אנחנו שלדים משום מה, אנשים קסמו לנו את הצורה. יש זומבים שמסתובבים והורגים אנשים והופכים אותם לשלדים חיים, וזה גם אותנו עשו לנו. כן, וזה. זומבים, אתם רואים את זה? נכון. בשביל שהתקבלו ככה, אם אתם רואים את זה זומבים. זה פאקציה נחמדה. כן. עכשיו אנחנו צריכים ללכת לחדשות הפורסט, אז ביי. טיימלאפ. היום בחדשות השטח. גלקי. כי גוסטית חדשה בשתם, לא יודע מה, התגלתה בשעות האחרונות. האם אתם רוצים להיות טריירדים?
או, אליי. עכשיו נחזור אל החדשות השטח. גוסטית חדשה התגלעה בשרת פרטי של בן אדם. האם זה נכון? האם זה לא אמיתי? לא יודע. אני רציתי... לא נדע. ריקוד לוזר! בואו, ירוק וכחול. ירוק וכחול. כחול, ירוק וכחול, ירוק וכחול. השחקנים החדשים, בואו רגע, בואו לצד. שתי השלדים, בואו לצד. רגע, יש לנו עוד רעיון. תגידו, יש כאן תופס? אתם רוצים להיות רעיונים? לא, כן. בואו. באיזה מפה אתם רוצים להיות? אבל לא הספקנו לקפוץ מהחלום! לא, אבל אבא! ילד בן 85 קרא לי חמוד! אבא, ילד בן 85 קרא לי חמוד! מה קורה? קפצי מהחלום! מה קורה לבן? אני תקוע. היי. וואלה. שם, אתה יכול לעזור לנו להוציא יש! ילד בן 80, לא. אבל ילד בן 85 קרא לי חמוד. קופצי לחלון, וואי! לא נראה לי כדאי. אלה לא מאמין רואים את זה. צעצי לאצי. כן. היד שלי, מה עשיתי? אני רוצה, לך מפה, יש פה רגע שם, הולך מפה. זוזו, אני שואל. מה אני אשאיר? וטיפול יזדוף בדרגשית. תקיבוט. קדי, להסביר. לא משנה. לא שונה, זה לא שונה. וואלה, מישהו הורה במותר כדי שלא יפספס. אני נופל! וואי! לינק מסקה. בואו לפרצוף של אבל למדתי משהו חדש בזמן. שהאבנים עשויים מבטון. אבן עשוי מאבן, לא מספרד. ביט זה כללה חדשה, נכון? כלומי! זה עם הדק על הראש. זה לא יפה. אני עם יד אחת. בוא לכאן. אוקיי, בלרינה קפוט. בואו לדם מפחיד, בואו כולם לדם מפחיד, בואו לדם מפחיד, כולם. לא רוצה, אני מפחד, אני ילד קטן. אני ילד קטן. אנחנו נשמור עליך, למה אתם סופרים? בואו למדבר. ילדים, אבל בואו. בואו למדבר. רגע, אני גם רוצה. אתם רוצים להיות רעיונים או לא? רגע, דינו, אני גם עושה סרטון. אני מתחילה.